אם אתה כל כך שמח, כן, מה? טוב. הנה, אתה רואה, באתי עם הרבה דינים מבית הדין. הלכת לייצר אותם בבטח. אנחנו לייצר את הדינים, שיהיה לכם מעניין. דיון ראשון. דיון ראשון. שאלה. בשכונה בירושלים, אדם רצה לחפור מתחת לדירה שלו. יש לו דירה, דירה קטנה, שתי קומות. שתי קומות הללו מחולקים לשתי דירות כביכול, הוא מזכיר את זה לבחורי ישיבה. יש בחורי ישיבה, של הישיבה אין פנימיה מסודרת, הם סוחרים דירות באזור הישיבה. והבן אדם הזה נקרא לו ראובן, הוא מזכיר את הקומה התחתונה ואת הקומה העליונה, החליט לחפור מתחת לדירה. לשם כך הביא מהנדס, אמר לו, אפשר לבנות פה מתחת לבית? אמר לו, כן, אפשר לבנות, צריך תוכנית, תגיד לקבלן, מתחילים לחפור, שיתחיל לחפור, תקרא לי, נעשה תוכנית. טוב. הביא קבלן, אמר לקבלן, תראה, כך אמר המהנדס, אפשר לחפור, יש שכנים ליד, היינו במקום שבאמת חפרו מתחת לדירה ועשו שם עוד דירה ועוד חדרים, בסדר גמור. אמר לקבלן, תראה, הוא והקבלן סיכמו, הם היו ידידים, החפירה לא חוקית, אין היתרים מהעירייה, לא הוציאו על זה היתרים, עושים חפירה. אמר לו הקבלן, שום בעיה, סיכמו ביניהם עבודה. מה היה הסיכום של העבודה? מה עם המחיר? לא סיכמו מחיר. כמידי שבוע הקבלן היה מתקשר לבעל הבית, אומר לו, תראה, ההתקדמות בעבודה היא כך וכך, צריך להביא כסף כך וכך. כל שבוע היה בא בעל הבית, מביא לו את הכסף שהוא רוצה, 10,000, 12,000 וכו' וכו'. הקבלן היה רושם בפנקס כמה הוא קיבל כל שבוע, וכך מתקדמים בקצב העבודה. אומר הקבלן, התחלתי לחפור, כמה זמן אתה חופר? 3 שבועות הוא חופר. אמרנו, לאיך חפרת? הוא אומר, תראה, לחפור אי אפשר לדעת איך מתחילים. רק כשאתה, מה שנקרא, נמצא בתוך השטח, אתה קולט מה קורה בשטח. כשהיינו בתוך השטח והתחלתי לחפור, גיליתי שאין סליים. אין סליים, הכל חפירות של חול. אלא כיוון שאי אפשר לבוא עכשיו עם טרקטור לשם, כי הגישה לשם היא לא נוחה, זה רק מה שנקרא פועלים ידניים. אז היו עובדים עם קונגו, כיוון שהחול הוא גם כן מתקשה כשהוא נמצא מתחת לחלל. קונגו בצורה לא מסיבית, הוא אומר, והיינו מוציאים את החול, 3 שבועות. 3 שבועות מוציאים את החול, אומר, יום שישי אני יושב עם הפועלים לאכול. איפה? בחפירה שהוא חפר, חנוכת הבית. יושב עם הפועלים לאכול, ופתאום אני מרגיש על הכתף פירורים. מסתכל על התקרה, רואה מתפוררים דברים. אמרתי ישר לפועלים, תפסו את הרגליים, צאו מפה מהר. אומר לי הקבלן בבית הדין, אומר הרב, לזה קוראים בשפה מקצועית זינזן. זה אומר שאם מתחילים להתפורר מלמעלה דברים, אוטוטו הכל קורס. איך שיצאנו, בום, קרסה התקרה. קרסה כל הרצפה של הקומה הראשונה. הוא חפר מתחת. קרסה כל הרצפה של הקומה הראשונה. בסוגריים, הבחורי ישיבה היו באותו זמן בבית. ובנס אף אחד לא נפל. היה בחור אחד שנטל ידיים בכיור. ופתאום הוא קולט שהרצפה קורסת, והוא קפץ וזינק על הכיור, ולמזלו רק הכיור לא נפל. הכל נפל. שטח של 10 מטר, בערך 10 מטר, הכל קרס, חוץ מהחלק הזה של המטבחון עם הכיור, ואחרי זה הביאו איזה קרש כדי לחלץ אותו. טוב. פה בירושלים. כן, עכשיו בואו נתקדם, זה הסיפור. מה קורה עכשיו? בא בעל הבית, תובע את הקבלן ככה.
אני נתתי לקבלן, אחרי זה כמובן, מה שקרה, זה בא עירייה, בא הצלה, בא אמבולנסים, בא מחבי אש, בא משטרה, בא מפקח עירייה, בא פיקוח מהנדס, מה קורה? שכזה בום, כל העולם מגיע. כל העולם מגיע, בא מהנדס של העירייה, הוציא על המבנה, כל המבנה, מבנה לא חוקי, לא תקין. למה? ערערו את כל היסודות של הבניין, הוא אומר. כל היסודות של הבניין ערערו, היה צריך לפנות גם את הדייר שגר בקומה השלישית עם כל משפחתו למקום אחר. כמובן גם את הבחורים פינו למקום אחר. מבנה לא חוקי. צו. צו מבנה לא חוקי. בא הקבלן ואומר, באה המשטרה לקחה את בעל הבית. באה המשטרה לקחה את בעל הבית, בסוף התברר שלא לקחה אותו למעצר, אלא היא לקחה אותו למקום כדי, אתה בעל הבית פה, מה קורה, מה עשית? בא הקבלן אומר, לקחתי על עצמי את האחריות, אמרתי למשטרה, בעל הבית לא קשור, אני פה. באתי לאמבולנסים. רגע, באתי לאמבולנסים מכבי אש, אמרתי להם, פה אני נמצא, אין אף אחד, אין אף אחד מתחת להריסות, חתמתי שאין אף אחד מתחת להריסות, כי ידעתי מי נמצא, מי לא נמצא, הכל. באתי, עמדתי מול המהנדס של העירייה, עכשיו פה מול המהנדס של העירייה, מבנה לא חוקי, מה עושים? אמר לו הקבלן, הכיר את המהנדס, אמר לו, אני אביא לך תוכנית מפורטת של מהנדס, מה בדיוק אני הולך לעשות פה כדי לתקן את כל מה שצריך לתקן, ואתה בעזרת השם, אחרי שאני אסיים את הכל, תיתן צו, מבנה חוקי, תקין. אומר, אין בעיה. הלך המהנדס, הביא לו תוכנית בנייה מסודרת, מה צריך לעשות, התחילו לבנות מחדש. התחילו לבנות, סידרו את הרצפה מחדש, עם הריצוף, עם האינסטלציה שהייתה שם, עם הנקודות חשמל, המשיכו לחפור, שמו חיזוקים, שמו יסודות, שמו יציקות, שמו ברזלים, ובינתיים הבעל הבית ממשיך לשלם. כמידי ש... אחרי שבוע וחצי הדייר בקומה השלישית חזר כבר לגור, כי אמר המהנדס שהקבלן הביא, אמר לו, תראה, נכון שמצד העירייה כל עוד שלא סיימנו פה את כל הבנייה שצריך, זה כאילו כביכול לא חוקי, אני אומר לך, זה תקין, כנס, חופשי, עליי. אז הוא חזר, טוב, ברוך השם, בינתיים הכל עומד, עשו מה שצריך לעשות, בינתיים בעל הבית ממשיך שלם, ממשיך שלם, ממשיך שלם, אומר בעל הבית עכשיו בתביעה, הוצאתי כבר 410 אלף שקל. נהיה לי חור בכיס. לא חלמתי שזה הסכום שאני אגיע. עצרתי, אמרתי לקבלן, די, אין כסף יותר. בא הקבלן אומר, אין כסף, אני לא ממשיך לעבוד. לא ממשיך לעבוד, אחרי כמה ימים, שבועיים, שלושה, באו העירייה עם שתי מסעיות בטון. למה? לאטום את החלל. לאטום את החלל עם יציקות. בא הקבלן הוכיח להם, אתם לא יכולים לאטום, אני עדיין עובד פה בשטח, צריך עדיין לעשות פה עבודה. אמרה עירייה, טוב, עושה פה עבודה, החזירו את המסעיות בטון. מה קורה עכשיו בשטח? עבודה לא ממשיכה. כסף, לא מקבל הקבלן כסף. מה עכשיו עושים? בא בעל הבית, אומר, אני תובע את כל 410 אלף שקל חזרה. למה? אתה הזקת אותי, אתה קרסת פה את כל הזה, הרערת פה את כל היסודות, לא עלתו לי בבנייה, למה? כי העירייה היום אומרת לי, תאטום את החלל. רגע, תאטום את החלל, אז אני דורש את כל הכסף חזר. בא הקבלן, אומר, מה זאת אומרת דורש את כל הכסף חזרה? אני תובע ממך עוד כסף. למה? אומר, תראה הרב, אני יכולתי אחרי שקרס, לבוא להניח את המפתחות על השולחן, להגיד לעירייה ולמהנדס, לא יודע, אני לא קשור אליי, הולך, חפירה לא חוקית בכלל. אני, מה שנקרא, הצלחתי להפוך את הקערה על פיה. מכיוון שבעצם גילינו שהרצפה של הקומה הראשונה שוכבת רק על חול, אין יסודות, היה ברור שהרצפה הזאת תקרוס. וכיוון שהיה ברור שהרצפה הזאת תקרוס, אז ממילא כלפי הקריסה לא קשור אליי. ב', אני הפכתי את הקערה על פיה. למה? אומר, כשאני חפרתי שמה, פתאום גילינו שלבניין הזה בקושי יש יסודות. אז כיוון שגילינו שלבניין הזה בקושי יש יסודות, אני היום בתוכנית שהבאתי עם המהנדס, הפכתי את הקערה על פיה להביא את הבניין הזה לבניין עם חיזוקים ויסודות. אומר לי אותו קבלן, אני בורר פעמים רבות בבתי הדין.
ואני אומר לרב, אני יודע, זה נקרא היורד לשדה חברו, אני השבחתי פה את הנכס, לא הרסתי פה את הנכס. הנכס הזה היה מה שנקרא לקוי. אני השבחתי אותו עכשיו עם העבודה שעשיתי עם המהנדס. אז לא רק שאני לא צריך להחזיר את 410 אלף שקל, אני גם דורש עוד כסף 40 אלף שקל. למה? על כל מיני חיזוקים שהוא עשה במחסן שצמוד לחלל כדי לחבר אותו עם החלל, לא נאריך בזה. ולכן עכשיו אני כבר לא עובד בחינם. הוא רוצה שאני אמשיך עכשיו לחפור, הוא רוצה שאני אמשיך לעשות חיזוקים עד שהעירייה תביא למקום הזה מבנה תקין וחוקי, אני צריך עוד כסף. עד כאן התביעה בקצרה, שתי דיונים היו. מה קורה עכשיו? הבעל הבית אומר, תביא לי את כל הכסף חזרה, לא עלת לי. הקבלן אומר, מה לא עלתי לך? אני עשיתי פה חיזוקים למקום. עשיתי פה חיזוקים למקום, וחוץ מזה, התקרה הזאת ישבה על חול. התקרה, הרצפה הזאת של הקומה הראשונה ישבה על חול. מה אתה רוצה שאני אעשה? עכשיו אנחנו... לא, המהנדס לא ראה חפירה. בא, הביא הבעל הבית את המהנדס. אמר לו, אתה איש מקצועי, תגיד לי, אפשר לחפור פה מתחת לבית? אמר לו, כן. תגיד לקבלן, מתחילים לחפור, תקרא לי. תקרא לי, אני אביא לכם תוכנית, איך חוף, מה עושים? אמרנו לקבלן, למה לא קראת למהנדס? אמר, אנחנו רצינו לחסוך בעלויות, כיוון שאני יודע שלרובן, בעל הבית, אין לו כסף. אז חסכנו בעלויות, וידעתי מה אני צריך לעשות, וקרה מה שקרה, אומר, אני לא חפרתי בצורה מסיבית, אני ידעתי שזה שוכב על חול, אני הפוך שמתי חיזוקים קצת מסביב, התקרה לא הייתה אמורה לקרוס במצב כזה, אם היא קרסה זה בגלל שגם ככה הכל שם היה לקוי, זה בכלל לא קשור לחפירה שלי, מה אתם באים אליי בתלונות על ההיזק של התקרה שקרסה? מה מתברר בסוף? בסוגריים. המהנדס אחרי הקבלן אחרי 3 שבועות חפירה מתקשר למהנדס כלא מצוות ביום חמישי. אומר לו, אתה יכול להגיע? 3 שבועות הוא חופר, הוא כבר חפר חלל של 10 מטר. אתה יכול להגיע? גובה? 10 מטר היקף, גובה 2 מטר בערך, 2 ומשהו. אמר לו, אתה יכול להגיע? אמר לו, תראה, אני לא יכול להגיע היום, יום ראשון אם אתה רוצה. אמר לו, בסדר, יום ראשון בבוקר תהיה פה. מה קרה בימי בינתיים? יום שישי קרס, כמו שסיפרנו. אז מה שנקרא, המזל לא הלך. טוב, התחלנו לעשות חקירות. התקשרנו למהנדסים. אמרנו להם, תגידו, רוצים פה לחפור עכשיו חלל. מה, איך אתם יודעים איך חופים? פותחים רצועה חצי מטר על חצי מטר. ואחרי שפותחים רצועה חצי מטר על חצי מטר, בא מהנדס, בודק מה קורה פה מתחת. מה היסודות, מה הבלוקים, מה הבניין, מה החיזוקים, איך בונים, נותנים תוכנית מפורטת. ליד היסוד הם חופים, שיוכל כבוד הרב. ליד היסוד הם חופים. אתה פותח רצועה. אחרי שאתה פותח רצועה, מגיע מהנדס למקום, עכשיו הוא כבר רואה... הוא לומד את הקרקע. הוא לומד את הקרקע מבפנים, לראות, הנה פה, יש לו, הוא גם יכול להוציא תוכניות מהעירייה, הבניין הזה קיים, יש תוכניות מהעירייה, איך הוא יושב, איך הוא בנו. והמהנדס זה האחריות שלו. זה שפה מקצועית שהוא יודע לתת תוכנית איך חופרים חללים. מה קרה פה? פה הקבלן 3 שבועות חופר, לא פתח רצועה של חצי מטר. הוא על ההתחלה פתח רצועה אורך 5 מטר כמעט. אורך של כמעט 5 מטר. על מטר. רוחב. ולאחר מכן גם לא קרה למהנדס. המשיך לחפור. המשיך לחפור. בום, קורס את התקרה. אז עכשיו זה היה פה עדין ודברים. לבעל הבית. אמרתי לקבלן בדיון, אמרתי לקבלן, אתה ידעת ששמת את המקצוע שלך על כף המאזניים בזה שלקחת אחריות פה על החפירה? כן, הודה. רק הוא אומר לי, אבל הרב, התקרה, הרצפה הזאת קרסה לא בגלל החפירה. התקרה הזאת קרסה כי לא היה פה לבניין בכלל יסודות. והיסודות הקיימים לקויים. מה שהיום העירייה נותנת על זה מבנה לא חוקי, זה בגלל שגיליתי מה שנקרא כמה הבניין הזה לקוי. שאל בית הדין, כמה זמן הבניין הזה קיים? 40 שנה. 40 שנה לא קרה כלום. מה גילית? את אמריקה? 40 שנה עמד. 40 שנה לא קרה כלום. גם יכול להיות שאם לא היית חופר...
עוד 80 שנה ועוד 100 שנה היה הכל מחזיק מעמד. אומר אבל הקבלן, אבל עדיין לא, לא החפירה הובילה לקריסה, ובפרט שגם אחרי הקריסה אני עשיתי פה עבודה לבניין, יורד לשדה חברו, שהשבחתי להם את הנכס והפכתי את המבנה הזה למבנה חזק, מחוזק ותקין. אז לא, אז אומר הבא הקבלן, אני אין בעיה, אני לא תובע. תובע רק על כל מיני חיזוקים נוספים שאני רוצה כסף, אבל אתה רוצה לתבוע ממני את 410 אלף שקל על מה? יש לך פה עבודה. האם היום החלל קיים? הלכנו למקום, החלל קיים. האם היום כרגע צריך לאטום את החלל? צריך לאטום את החלל, צו מהעירייה. טוב, לא נלאה קופות הציבור. אחר עשינו עוד פעם חקירות בית הדין, התברר ככה. המהנדס שהקבלן בעצמו הביא, שהעלינו אותו לשיחת ועידה בבית הדין, אמר, והראה את התוכנית, הציג את התוכנית בפני בית הדין, כתוב בתוכנית, תוכנית מהנדס לבניין ברחוב זה וזה, עקב קריסת התקרה. אז אמרנו למהנדס, זאת אומרת שהבניין לא היה לקוי, אלא מחמת שעכשיו התקרה קרסה, אז עכשיו צריך לעשות כל מיני עבודות, לא רק כדי להחזיר את התקרה, כדי להחזיר את האיזון לבניין. אומר לי מהנדס בשפה המקצועית, אתם גם תתחילו להבין קצת, אומר לי המהנדס ככה, אומר הבניין הוא רחב. הבניין רחב, אומר החלק הזה יושב על ברזלים, יסודות, עמודים, יושב. החלק השני הוא יושב גם על חול, יש לו מעטפת של הקירות שהם גם העמודים, אבל הוא גם באמצע במרכז הוא יושב באמת על חול. מה קורה כשאתה מוציא את החול? אומר לי נוצר שיש עכשיו חוסר איזון. מה קורה כשיש חוסר איזון? אז גם היסודות פה זה נקרא גלישת יסודות, כי היסודות לא יכולים להחזיק את כל המבנה, אז הם גולשים, הם מתקפלים. מה שקורה עכשיו שצריך לעשות חיזוקים עכשיו לכל האורך של הבניין עוד פעם. אז לכן אמר המהנדס, כתוב בתוכנית עקב קריסת התקרה. עכשיו מה הדין? עכשיו ניכנס לסוגיה. עכשיו מה קורה? מי לוקח פה את האחריות? האם הקבלן לוקח פה את האחריות או לא לוקח את האחריות? האם הקבלן נחשב פושע או לא נחשב פושע? פושע, הוא לא מבין בעסק הזה, למה הוא לא הביא גם העסק? זה בדיוק השאלה, הוא לא, נכון. הרב נזק לבעל הבית, הוא לא איתי ביתו. הרב כמצאו את ההכשר לבניין הזה, על סמך זה שבצד הזה היה את היסודות. נכון. בצד הזה היה את החול. אמת. אז ברגע שאתה מוציא אחד מהם, אז לא, מתחיל עליהם. נכון. על כל פנים. אבל הוא בעל הדירה שם, היה עוד פרוצי יותר כחוק, הולך לעירייה. זה גם מה שטוען הקבלן. הוא אומר, תראה, אתה בעל הבית, מה שנקרא, לקחת את הריזיקה, נכון? ידעת שיש פה בנייה לא חוקית. בנייה לא חוקית, זה אומר שהכל צריך לעשות בקומבינה, כמו שהוא אומר, בשקט, ולכן הבאת אותי, ואני הייתי מוכן, מה שנקרא, להיכנס איתך לסירה הזאת, לים הסוער. אני אומר, אומר הקבלן, אני חפרתי כמו שצריך. לא, לא, לא. אם אני מבין בנדה פושע. אחד אחד יש את בעל הבית וזה שרצה לעשות את זה בשושו, אבל הקבלן אחראי לכל הנזק, מה שהוא עשה לבעל הבית. בוא נגיד ככה. רצה לחסוך. רצה לחסוך נמלה והוציא אותו לפי. בוא נגיד ככה. הרב, אבל אם הבעל הבית הוא פושע, הוא יודע שזה בנייה לא חוקית, הוא יודע שה... שאלנו את בעל הבית, תגיד איפה אתה בסיפור, איפה אתה, שלא? אומר הרב. רגע, ברגע שהקבלן נכנס איתו לסיפור הזה, אומר, שאלנו באמת את בעל הבית, למה אתה לא מביא מהנדס? אומר הרב, אני לא ידעתי כלום, אני סך הכל מקבל כל סוף שבוע טלפון מהקבלן, התקדמנו, תביא כך וכך כסף, התקדמנו, תביא כך וכך כסף, לא יודע מה הוא עושה, איך הוא עושה, אין לי מושג. פתאום ביום שישי, מתי קלטתי שמה שנקרא קרסה עליי התקרה? מתי שבא אליי המשטרה. מתי שבאה המשטרה? אמרנו לבעל הבית, אמרנו לבעל הבית יותר מזה. באנו לבעל הבית בדיון השני ואמרנו לו, רגע, קרסה התקרה, נפלה, אתה קולט שיש פה בלגן, למה המשכת לשלם? אמרנו לו, כמה שילמת עד הקריסה? אמר בעל הבית, בערך 100,000 שקל. אמר, טוב, איך הגעת ל-410? זאת אומרת, אומר, המשכתי לשלם אחרי הקריסה. למה המשכת לשלם? תעצור. אומר בעל הבית, לא הבנתי, אני ראיתי הקבלן עובד, מחזיר את המצב הקדמותו, צריך עוד כסף, המשכתי להביא עוד כסף.
עד שגיליתי שדי, 400 אלף שקל הלכו לי כבר מהכיס, מה אני עושה, אחד אם ממשיך, הוא רוצה עוד כזה. עד כאן, עכשיו בוא נפנה לבית הדין. ככה אומר הקבלן, זה תשובה של בעל הבית, מה שנקרא על השאלה. אבל למה אין לו אישורים? אין אישורים. אבל אני מבין לך איזה מקום. שאלנו את הקבלן. דרך אגב, ב-400 אלף שקל, החזירו את הדירת קרקע לקשירות או לא? כרגע הדירה בקומה הראשונה, הכל חזר לקדמותו, הבחורים חזרו לגור שם. הכל חזר כרגע. רק עכשיו כדי למה שנקרא לסיים את החפירה של החלל, לסיים את החיזוקים, להביש את העירייה שתחתום שהמבנה חזר להיות תקין, אומר הקבלן, אני רוצה עוד כסף. לא ממשיך לעבוד, זה עוד פועלים, זה עוד עבודה, זה עוד כלים, זה עוד זמנים, זה עוד שעות. די, לא מספיק, צריך עוד כסף. מה, 410 אלף שקל לא מספיקים? לא מספיקים. למה לא מספיקים? כי ברור שבינתיים היית צריך לעשות גם תיקונים. אז חלק מהכסף שהביא לך בעל הבית הלך רק על התיקונים. שאלנו את הקבלן, תגיד עכשיו בוא נצא רגע מה שקרה. אם אני עכשיו הייתי מביא אותך, אמרתי לקבלן וגם לבעל הבית, אתם התנהגתם בצורה, שתיכם התנהגתם בצורה רשלנית. למה? אמרנו, כשאני מביא קבלן, אני לא נותן לו להוריד לי מסמר מהקיר, לפני שאני יודע, תן לי הצעת מחיר. אתה לא יודע? לא מעניין אותי, זרוק לי הצעת מחיר ראשונית. אני צריך לדעת לאן אני נכנס. 100, 200, 300. אמר הקבלן, אבל אי אפשר לדעת, סלעים לא סלעים. אמרתי לו, אבל אם אתה קבלן, המספרים רצים לך בראש. כשאתה מגיע לשטח, ואני שואל אותך כמה תיקח לי, המספרים רצים בראש, פחות או יותר, לזרוק מחיר התחלתי, אתה אמור לתת לי. למה לא זרקת לו מחיר התחלתי? והשאלה הזאת יופנתה גם לבעל הבית. למה לא שאלת? מחיר, תן לי מחיר. הכל התנהל ככה, כמו שהוא אומר, הבנייה לא חוקית, הצורה ביניהם הייתה לא בצורה נכונה ובצורה רשלנית, והנה הגיע למצב כזה שנהיה חור בכיס. שאלנו את הקבלן, אם עכשיו הייתי מביא אותך, כשאתה יודע שאין פה סליים, רק חול. כמה הייתה עולה לך העבודה הזאתי, רק החפירה, בלי כל הבלגן שנעשה מסביב. כן, הכל, בוא נגיד, אם היית בונה מההתחלה בצורה תקינה, נכונה, בטיחותית, בלי כל הג'ארס מסביב. כמה היה עולה לי, כמה היום היית גובה? מקסימום. 200, אומר. 200, אמר בית הדין, אתה יודע מה, 200, בוא נגיד שהוא היה מגלה שהיה צריך עוד חיזוקים קצת, עוד קצת רלסים, עוד קצת ברזלים, הגעת ל-250, 300 אלף שקל. זאת אומרת שיש פה פער של 100 ומשהו אלף שקל, בין מה שקיבלת ביד ועוד לא סיימת, לבין מה שאם היית בונה בצורה נכונה, כבר מזמן היינו מסיימים את הבנייה. אז מה קורה עם הפער הזה? מי לוקח את האחריות? עכשיו בוא ניכנס קצת לסוגיה. אנחנו יודעים בחושת משפט יש מושג של טבח אומן שקלקל. טבח אומן של קלקל, אם הוא אומן בשכר, חייב. למה? אני נתתי לך בהמה לשחוט, ואתה ניבלת אותה בשחיטה, ואתה מקבל על זה שכר, אז אתה טבח אומן, זה המקצוע שלך, אתה לא אמור מה שנקרא לעשות פשיעה במקצוע, ברגע שאתה פשעת, אז אתה לוקח את האחריות. ממילא פה בא בית הדין ואמר קודם כל מדין טבח אומן שקלקל, אתה בעל הבית לא מבין כלום. אתה הקבלן, אתה נמצא בשטח, אתה חופר בשטח, אתה מבין, אתה לקחת את הריזיקה בלי להביא מהנדס. היית פותח רצועה, עוצר את הבנייה, אומר לבעל הבית, שמה, אתה רוצה שאני אמשיך? תביא מהנדס. תביא מהנדס, אם אתה לא מביא מהנדס עם תוכנית, לא ממשיך. אתה בא הקבלן, מה עשית? אמרת עליי, אני לא צריך מהנדס, לא צריך תוכנית. לא, יש, אתה יכול להביא מהנדס פרטי, שהוא אמנם הוא לא יחתום לך לעירייה, אבל הוא ייתן לך תוכנית, שלפחות התוכנית הזאת, אם תעבוד לפי התוכנית, הכל יהיה תקין. זה כן. זה שני דברים. אבל כשאתה, הקבלן אומר, אני לא הבאתי קבלן, ואני ידעתי איך לבנות, אז אתה טבח אומן שקלקל. ברגע שאתה טבח אומן שקלקל, אז כל האחריות על העבודה בשטח רובצת אך ורק עליך. ברגע שקורה משהו בשטח, שנוצר ליקוי, נוצר רזק, אז ממילא האחריות עליך. מה שטוען הקבלן, בוא ניכנס על זה לא הצוגיה, טוען הקבלן, הרב, אנחנו רק גילינו בעבודה כמה הבניין הזה לקוי. מה שנקרא, יכול להיות שהתקרה הזאת הייתה קורסת גם ככה. אז קודם כל אומר לי מהנדס, בחוץ לבית הדין כשבראינו את הדברים, אומר לי הרב, רק בחלם,
שוברים רצפה כדי לבנות אותה אחר כך. כשעובדים חכם, אז איך אתה עושה? פותח רצועה, שם עמודים. ממשיך הלאה, שם עמודים. ממשיך הלאה, שם עמודים. אין מושג בחיים שצריך לשבור כדי לבנות. פעם זה היה. היום יש כל כך הרבה אופציות ותחלופים לבנייה בצורה מיוסדת וחזקה, שאתה יש תוכנית ותעשה פייר תוכנית. אם התקרה הזאת היא קרסה, סימן שחפרו פה בצורה לא נכונה. אז אם זה ככה, זה אתה בחומן שקלקל. מה שטען הקבלן, אבל רק גילינו כמה הבניין לקוי. היינו בשטח, ראינו תוכנית המהנדס, הבניין לא היה לקוי. מה שטען הקבלן, זה לא נכון בעליל. הבניין לא היה לקוי. אתה היום, בעקבות הקריסה של התקרה, יצרת חוסר איזון בבניין, שהיום התקן עכשיו מחייב לעשות לא רק סתם להחזיר את התקרה לקדמותה, אלא עכשיו לעשות מה שנקרא בנייה מסיבית, בנייה טובה, בנייה איכותית, ברזלים, יציקות, עמודים. אז זה כבר בגלל לי, בעקבות הקריסה שלך. גם אם זה נכון שגילית שהבניין הזה לא היה כל כך מה שנקרא בטיחותי, והיה בנוי בצורה לקויה, אבל כבר שעד היום הוא עמד. והרי אם הבעל הבית היה רוצה למכור את הדירה, היה מצליח למכור אותה? מישהו היה בא ואומר, רגע, אולי הבניין לקוי? הבניין עומד 40 שנה, יעמוד גם עוד 100 שנה. אז ממילא, אתה הזקת אותו היום בזה שהיום אם הוא ירצה למכור דירה ככה, כשהתקרה קרוסה, מי יקנה אותה? הדירה היום לא שווה. אז אתה בעצם הזקת אותו בשווי של הנכס. על ידי מה? שעבדת פה בצורה לא חוקית. אז לכן קודם כל, ודאי שלקחנו את הקבלן ושמנו אותו כאחראי פה, וממילא, תיקון על כל הנזקים שנעשו, ודאי שזה רובץ עליו וזה באחריותו, והוא זה שצריך לתקן מכספו. בואו נתקדם הלאה. מה קורה עכשיו, אומר הרמה בסימן תפתן זין? עכשיו בואו נתקדם הלאה. מה קורה עכשיו עוד סוגיה, לפני שאנחנו מגיעים למסקנה. מה קורה עכשיו, פוסק הרמה בסימן תפתן זין בשם תשובת הרשב"א. מה קורה עם אדם חופר בכותל, תחת כותל, ובעקבות החפירה הכותל הזה נופל. הוא דופק על הכותל, מזעזע את הכותל, נענע את הכותל, והכותל נופל. חייב או פטור? אומר הרמה, ודאי חייב, זה נקרא חיציו, זה כוחו. בעקבות הזעזוע שאתה עושה בכותל, אז זה נקרא כוחו. ממילא אתה חייב על הקריסה. דיברנו פה פעם, מי שזוכר, על הבולען. זוכרים את הבולען הראשון שהיה בשערי צדק? איפה? שם ישמור, שם ישמור. זה מה שהיה הרי, הבולן הראשון שפתאום גילינו שהאדמה פותחת את הפה מדי פעם, זה היה בשערי צדק. שם גם זה היה בגלל חלחולי מים כשהיו חפירות במנהרה, ופתאום בום, מה קרה שם? הרבה רכבים נפלו. יפה, אז דיברנו פה מי שזוכר, מי לוקח את האחריות על הנזקים של הרכבים? זה נקרא בשפה ההלכתית מה שנקרא קודשי עריפות, דהיינו אדם שחופר ומזעזע את הכותל ומזעזע את התקרה, ובעקבות כך התקרה נופלת, זה נקרא מזיק בידיים. זה לא גרמה. זה למה? כי אתה מזעזע, מנענע את הכותל, ברור שהיא תקרוס. נחלקו האחרונים, מה הדין אם אדם רק מסיר את התמיכה, ובגלל שהוא הסיר את התמיכה זה נפל. הוא לא זעזע, הוא לא דפק על הכותל, הוא לא שבר את הכותל בידיים, הוא הסיר תמיכה. האם הסרת התמיכה מוגדרת כגרמה או מוגדרת כמזיק? אז דנים האחרונים, מה הדין, הם אדם חפר בשלו, בבית שלו, בחצר שלו, ושכן לידו יש לו חנות, ובעקבות החפירה שהוא חפר, החנות של השכן קורסת, כי הוא הסיר את התמיכה לכל השטח שמתחת לאדמה, כולל השטח שמתחת לחנות של החצר של השכן. אז נחלקו האמרי יושב והערך שי, האם הסרת התמיכה היא נקראת גרמה בלכות נזקי שכנים, או היא נקראת גרמי? למה? כי קיים עליו בלכות נזקי שכנים, זה חופר בתוך שלו וזה חופר בתוך שלו, וקבע שכל אחד רשאי לחפור בתוך שלו, אז מנה נחלקו הערשב האמרי יושב, האם הסרת התמיכה בעקבות שחפרתי בתוך שלי והוביל על הקריסה בחצר שלך, היא נקראת מזיק בידיים גרמי, או שהיא נקראת רק גרמה? האמרי יושב אומר זה גרמי, הערשב רוצה ללמוד מהרשב"א על פי הירושלמי שזה גרמה. טוב, כל זה כשאני חופר בשלי.
אבל מה קורה כשאני חופר בשלך ומסיר לך את התמיכה? כולה על מלוא פליגי שזה נקרא חיצב, זה נקרא גרמי, זה לא נקרא גרמה, זה נקרא כוחו. ממילא גם פה בנידון דידן. כאשר אתה הקבלן באת וחפרת חלל מתחת לבית של ראובן, אז גם אם נגיד שחצי מהבלוק, מהבניין, התמיכה שלו זה החול, אתה הסרת את התמיכה. ברגע שהסרת את התמיכה, והיציקה של הרצפה היא לא כזאת יאהבה, ואין עמודים ואין יסודות כמו שצריך, כי היסודות נשענים בחלק השני של הבניין, והחלק הזה של הבניין הוא נשען על החול ועל קירות מעטפת חזקים בטון, אז ברור שמה יקרה עכשיו? כל מה שבאמצע, דהיינו הרצפה של בעל הבית בקומה הראשונה, קורסת, נופלת ללמטה. אז גם כשאתה מסיר את התמיכה בבית שלו, לא חפרת בשלך והתקרה שלו נפלה, חפרת בתקרה שלו, אז בכלל גם זה נקרא מזיק בידיים. זה נקרא חיצב. כיוון שזה נקרא חיצב, ממילא ודאי שבכלל גם אתה הקבלן נקרא מזיק בידיים וכל האחריות מוטלת עליך. ממילא בא בית הדין ועשה דבר פשוט. אתה בעצמך הקבלן אמרת שבלי שהיית עושה את כל הג'רס וכל הבלגן מסביב, אם היית חופר בצורה בטיחותית עם תוכנית של מהנדס, כמה היה עולה? 200. בוא נגיד 200 רק החפירה. נוסיף עוד ברזלים, עוד יציקות שהיה צריך לעשות חיזוקים כדי שהתקרה באמת לא תקרוס. והרבה פעמים בנייה באמת מתייקרת, כשצריך פתאום רלסים, פתאום ברזלים, בנייה יכולה להתייקר. בפרט אם היית באמצע מביא תוכנית מהנדס, אז המהנדס היום אומר, תשמע, שים לי פה ברזל, שים לי פה עמוד, שים לי פה זה. בסדר גמור, בוא נגיד היית מגיע ל-300,000 שקל. ולמה גם אמרנו 300? כי גם בעל הבית אמר בבית הדין בדיון שהוא לקח הלוואה מהבנק 300,000 שקל. זאת אומרת, הוא ידע בערך שפחות או יותר הבנייה הזאת תעלה לו. מישהו יודע, אם הוא הכין 300, היה צריך להכין 600. אבל הוא לא הכין, זאת אומרת, את ה-300 הוא אמר לעצמו, תשמע, זה המקסימום. זה בשביל החפירה, בשביל גם... בשביל כל החלל, להשלים את הבנייה שם. לא, לא, אנחנו מדברים עכשיו רק על החפירה, על, על מה שנקרא, על החומר הלבן, הם לא דיברו בכלל. לא דיברו על החומר הלבן. זה אחר כך, זה עושים אחר כך. יעשה איתו, יעשה עם מישהו אחר, כבר לא דיברו על זה. אבל היה צריך להכין לו את המעטפת של החלל. ברור, לסיים לו את המעטפת. רגע, יפה. אז אמרנו, כיוון שכן. אתה קיבלת 400 ומשהו אלף שקל. את ההפרש בין מה שאם היית בונה בצורה תקנית, לבין מה שעכשיו בנית ובעקבות זה נוצרו כל מיני נזקים שעכשיו הבנייה התייקרה, אתה צריך להחזיר. אבל מה קורה הלאה? עכשיו, מה קורה הלאה? או, מה קורה הלאה? אז ככה. אם באמת היה מצב כזה שהעירייה הייתה מחייבת לאטום את החלל, לא בגלל שזה לא חוקי, אלא בגלל שכדי להחזיר את התקן לבניין חייב לאטום. אז באמת יש כלל בלכות שכירות פועלים. בלכות שכירות פועלים, אם אני שכרתי פועל, ובסופו של דבר לא ענו למעשיו לבעל הבית, הוא לא עזר, הוא לא עשה כלום. ואני שילמתי אפילו כסף לפועל, הפועל מהדין, צריך להחזיר לי את הכסף. פועל לא מקבל אלא עבור מה שהוא הענה את בעל הבית. אם הוא לא הענה את בעל הבית, אז בכלל אגב, בעל הבית לא משלם. פה לא משלם. לכן אמרתי, אם היום העירייה הייתה מחייבת לאטום את החלל, לא בגלל שזה לא חוקי, אלא בגלל שהמבנה לא תקין. וכדי להחזיר את המבנה למצב תקין, צריך לאטום את החלל. זאת אומרת שבסופו של דבר, אי אפשר להשתמש בחלל. אם אי אפשר להשתמש בחלל, אז אתה בא קבלן, לא ענו למעשיו לבעל הבית. לא ענו למעשיו לבעל הבית, את כל 410 אלף שקל תחזיר. אבל כשאנחנו דיברנו עם המהנדס שהקבלן בעצמו הביא, מה לא, לא. כל מה שהעירייה היום רוצה לאטום את החלל, זה בגלל שזה לא, לא רוצה את האישורים. אמרנו, טוב, אפשר להוציא על זה אישורים? בוודאי. גם הקבלן אומר, כבר דיברתי עם אדריכלית בשבילו. צריך לפתוח תיק בעירייה. היום מותמים את זה וכותב את זה המהנדס בתוכנית עבודה, איתום באופן חלקי. דהיינו, אתה צריך לאטום רק כדי שהעירייה תבוא ותראה, הנה, אין מבנה לא חוקי. אז אתה אותם את זה קצת בחול, קצת בטון, הרבה חצץ, שהם באים רואים שיש פה איתום. אחר כך, כשאתה מוציא על זה אישורים, או לא תרצה להוציא אישורים בעוד כמה שנים, אתה עוד פעם מפנה את כל מה שאתמת. זה לא איתום של בטון שאי אפשר היום לפתוח. ואז בכי אגבנה, ודאי שבעל הבית יוכל עוד כמה שנים ליהנות מזה. שאלנו את בעל הבית, תגיד עוד 3 שנים, מה אתה עושה? מה בעל הבית לא יודע, אני אשתמש, אני אמכור,
אז אמרנו, אז אתה גם מבין שהחלל הזה שנוצר לך היום הוא שווה משהו, הוא לא מה שנקרא הולך להיהרס. רק עכשיו יש בעיות עם העירייה, צריך לעשות אבא, צריך לעשות כמו שכל השכנים עשו מה שנקרא היתרי בנייה, היתרים להוציא בנייה לחלל, והכל יבוא על מקומו בשלום. אז ממילא בא בית הדין ופסק. את כל ההפרש בין מה שעכשיו התייקרה בנייה מחמת מה? מחמת הנזקים של הקבלן, ה100,000 שקל, את זה הוא מחזיר. ועכשיו, כיוון שהבנייה עוד לא שלמה, ואתה בינתיים, הקבלן, קיבלת את כל הכסף שהיית אמור לקבל עד השלמת בניית החלל באופן נכון ומסודר, אז את זה אתה צריך להשלים. יתרה מזו, כיוון שהיום העירייה שמה פה מה שנקרא מנעול, ואומרת, מבחינתנו המבנה הזה לא חוקי, חייב להחזיר את הבניין הזה לבניין תקין וחוקי. אז על מי זה רובץ? על הקבלן. אתה הקבלן, אתה הבאת את זה למצב שהמבנה לא חוקי, אתה תחזיר את זה למצב שהמבנה חוקי. אתה תחזיר את זה למצב שהמבנה חוקי, ושהעירייה תחתום בחזרה. עד אז אתה צריך להמשיך לבנות, צריך להמשיך לחפור. את כל החיזוקים שצריך לעשות לפי התוכנית של המהנדס, אתה חייב להמשיך לעשות ולבנות, כדי להחזיר פה את המצב הזה למבנה חוקי. פה נכנסנו לסוגיה נוספת. פסק הרמה, פסק מרן. מרן השולחן ערוך פוסק בסימן חושד משפט, בסימן שינה ינחת. פוסק מרן השולחן ערוך ככה. אומר מרן, אם בא אחד רוכב בסוסו מאחורי חברו, הוא פגע בסוס שחברו רוכב בו, והיקה את הסוס. דהיינו, הרוכב שבא מאחורה, התנגש ברוכב מקדימה, ועכשיו הרוכב שנפגע עם הסוס, אומר לבעל, הבן אדם שבא מאחורה, אומר לו, זה לא סוס שלי, זה סוס של הגוי. הסוס הזה בשוק עולה 200, אבל הגוי לא ירצה שאני אשלם לו 200, הוא ירצה שאני אשלם לו 1,000. כי העקו מעליל, יעליל היה העלילה, שאני אצטרך לשלם לו יותר. כמה משלם המזיק? רק את מה ששווה הסוס בפועל, או את כמה שיצטרך עכשיו לשלם לגוי? בפועל. אומר מרן השולחן ערוך, חייב לשלם כל מה שישום הוא בית דין שנפחת מחמת הכאה זו, ואפילו היה הסוס של גוי. וצריך הנזק לשלם מהגוי יותר ממה שנפחתו דמי הסוס, אין המזיק חייב לשלם יותר ממה שישום ובדין. דהיינו, מה שעקו מעליל עליך העלילות, ובעקבות זה היום אתה תצטרך לשלם יותר כנסות או כל מיני דברים, מה שנקרא שוק אפור, זה לא קשור אליי. אני מה משלם? מה שהזקתי. כמה עולה הסוס? זה מה שאני משלם. מה עקו מעליל? חשבון שלך. אומר הדגון ברבבה, אבל למה זה גרמי? הנזק שלך גורם לי באופן ישיר לשלם היום יותר כסף לגוי. למה אתה לא קורא לזה גרמי? אומר הדגון מרבבה, גרמי זה כשהוא מתכוון להזיק. אם הרוכב האחורי היה נכנס ברוכב הקדמי עם כוונה להזיק, אז באמת מדיד גרמי הייתי אומר לו, עכשיו תשלם גם את כל מה שהוא יצטרך לשלם לגוי. אבל כיוון שהפוגע שבא מאחורה לא התכוון לפגוע, אז גרמי בלא מתכוון נחשב כגרמה. וכיוון שגרמי בלא מתכוון עכשיו כגרמה, אז על מה שהזקתי בידיים, שווי הסוס בשוק, זה אתה משלם. על מה שבעקבות כך נוצרו תשלומים נוספים, כיוון שזה בלא כוונה, זה גרמה. אם זה גרמה, גרמה בנזיקין, בחיי הגב נפתור. בא אחד הדיינים, אז אמר לי, אם זה ככה, רגע. קרסה התקרה. צריך היום להחזיר את התקרה, נכון? מה שנקרא, אם עכשיו אין את העירייה בתמונה. אם אין את העירייה בתמונה, נכון, הקבלן השם אמרנו, טבח אומת שקלקל, חייב אפילו בגרמה, חייב בכל הנזקים, הוא הסיר את התמיכה, זה נקרא שהוא הזיק בידיים, הוא צריך היום לעשות את כל הטיפול שצריך לעשות. אם העירייה לא הייתה בתמונה, מה היה עושה הקבלן? מחזיר את התקרה, נכון? שם אולי עוד איזה ברזל שתיים, איפה שהוא חפר. יש הפרשים כרגע, בין מה שהעירייה... היום העירייה, כיוון שיש לה תקנים מסודרים, היא באה היום, מה שנקרא, נופלת עליי, ואומרת לי, עכשיו תעשה יציקות, תעשה ברזלי, תעשה עמודים. אומר הקבלן, רגע, עד פה, בסדר, אתם רוצים להגיד שאני מזיק? אני מזיק.
אני מזיק, אני אשלם מה שהזקתי. את זה אני אחזיר לבעל הבית. מה שהעירייה היום מעלילה בעקבות כך, אולי נגיד שזה כמו האקום שמעליל, ואז הוא לא יצטרך להחזיר לו 100,000 שקל. יצטרך להחזיר לו... כן, שייסע איתו בתוצאות ובהפרשית. אמרנו ככה, אקום שמעליל, א' כל זה באמת מחלוקת, הקצות החושן מביא בסימן ראש צדיקה, א' תשובת גאוני בטראי בשם גאוני בריסק, שאכן באמת גם אקום שמעליל צריך לשלם לו את הכל, כי זה גרמי ולא גרם. אבל גם לדעת מרן השולחן ערוך והדגול מרבבה, שמה שאקום מעליל לא משלם כי זה גרמה, אמרנו זה דווקא שם שהאקום מעליל, דהיינו באמת האקום פה דורש כסף על הסוס שלא בצדק. באמת הסוס של האקום הזה שווה 200. רק האקום תופס את היהודי באוזניים, והוא יודע שהוא יהודי, וליהודי אין ברירה כי הוא בגלות, ואין לו ברירה, אז האקום יכול להעליל עליו, להוציא ממנו כסף שלא בצדק. זה אתה בא ואומר גרמי, כי הזקתי שלא בכוונה. כשאנחנו מדברים היום פה, האם העירייה היא נקראת אקום שמעליל? לא. היום לעירייה יש תקן. כל אדם שבא לבנות צריך לבנות עם תקן. אף אחד לא יכול לבנות איך שבא לו, כי הוא חושב שהוא חכם והוא חושב שהוא מבין. כשאתה בא לבנות, גם כשתביא מהנדס, המהנדס יודע איך לעבוד מה? מול התקנים שמחייבת העירייה. היום התקנים לא כמו התקנים שהיו לפני 40 שנה. לפני 40 שנה באמת יכול להיות שתקרה יכלה לשכב על יסודות של חול. היום אין את זה. היום כל הבניינים, כל התקרות, כל הבניות, כל ההרחבות, זה הרחבות שמה שנקרא העירייה לא לוקחת סיכונים. זה עם יציקות, זה ברזלים, זה רלשים. אז יש מה שנקרא לא עלילה, אלא יש תקן איך לבנות. כיוון שיש תקן איך לבנות, אתה היום הזקת, הקבלן. אתה היום צריך להחזיר ולתקן את הנזקים. איך מתקנים נזקים? לפי התקן שצריך. אם היום התקן בא העירייה ואומרת, זה התקן שצריך, אז זה התקן שצריך לתקן, לא בגלל שהיא מעלילה עליך. בר מן דין, פה הקבלן, הוא הביא את המהנדס. לא העירייה הביאה תוכנית מהנדס. הקבלן הביא מהנדס, המהנדס ישב מול המהנדס של העירייה. בא המהנדס, אמר, עשיתי טובה לקבלן, אני כבר בפנסיה, הוא בן 80 ומשהו. לא עובד כבר יותר במהנדס. רק כבר שאני והקבלן חברים, הייתי מוכן בשביל הקבלן לבנות לו תוכנית, שמה? כדי שהעירייה תתרצה בתוכנית. נו, אז אתה הבאת את התוכנית, אתה הקבלן הבאת את התוכנית. כיוון שאתה הקבלן הבאת את התוכנית, אז ודאי שזה התוכנית שאתה צריך לעשות. אז כיוון ש... בלי לחייב את בעל הבית. אז מלא, הנידון הזה של האקום מעלי, זה מה שאמרנו. אך התשלום והעבודה על החיזוקים הם עבור תיקון הנזקי, וצריך לתקן כפי הנדרש על ידי העירייה. אינו דומה לדין האקום שמעליל, שאתה מודורש כסף יותר, לא עבור התיקון, ולא עבור קניית החפץ. סתם הוא יותר כסף, כופר, שוק אפור, ריביות, זה העקום שמעלי. אבל מה שאין כן פה אצלנו, זה חלק מחובתו של המזיק בכדי לתקן. עוד יש לומר בנידון דידה. כיוון שכל בניין ודירה צריך תקן ואישור מעירייה על מבנה תקין, ובעקבות הנזק של הקבלן שהביא לעירייה ולהוציא צו על מבנה לא תקין, דהיינו בעצם פה באנו ואמרנו ככה, אתה הקבלן הזקת? הזקת. אתה אחראי? אתה אחראי. מה הזקת? האם הזקת רק את התקרה? האם הזקת רק את הרצפה של הקומה הראשונה? מה פתאום? אתה היום בעקבות הנזק שלך, אתה הבאת על עצמך בידיים את מי? את העירייה, את המשטרה, את האמבולה. אתה בעצמך הבאת. אף אחד לא קורא להם. אתה פשוט שברת בידיים, כיוון שאמרנו שהוא חייב. ואחרי ששברת בידיים, עכשיו אתה מה שנקרא הבאת את הארי עליך. כשאתה הבאת את הארי עליך, אז עכשיו הארי על מי רובץ? נכון שהם ייקחו את בעל הבית, אבל כמה שאתה בבית הדין עומד בתור האחראי ועומד בתור המזיק, אז תסלק את הארי. תסלק את הארי שאתה הבאת. איך מסלקים את הארי? יש תקן שהעירייה רוצה שתחזיר את זה למבנה חוקי. כמה שיש תקן, ממילא הוא צריך להחזיר את זה למבנה חוקי. מה קורה עם האיתום? בסוף, גם אחרי שמה שנקרא הוא יסיים את הבנייה של החלל עם החיזוקים, מה צריך לעשות אחרי זה? ליתום. מה עם היתום? יתום זה גם כסף. זה על בעל הבית. כל מה שהיום בעל הבית עכשיו יצטרך לעמוד מול העירייה, כדי שיהיה פה מבנה חוקי, כדי שיהיה צריך להוציא אישורים וטאבה, זה בעל הבית. למה? זה נכון שבעצם הרי אם היינו בונים בשקט, בלי שאף אחד ישים לב, בלי כל מיני קריסות, אז העירייה לא הייתה עולה על זה.
אבל יכול להיות שכן, יכול להיות שלא. דהיינו, פה נכנס מה שהוא אמר. בעל הבית גם כן לקח ריזיקה שהוא בונה לא חוקי, שיכול להיות שיום אחד הדבר יתגלה לעירייה. מה תעשה העירייה? תעצור לו את הבנייה, תיתן לו כנסות ותחייב אותו לאתו. אז כיוון שכן, באה העירייה. באה העירייה ואתה היום צריך לאתו, זה עלות עליך. באה העירייה והיום אתה צריך להוציא אישורים, זה גם עלות עליך. זה כבר לא האחריות של הקבלן. זה מה שנקרא התמודדות מול העירייה, כיוון שאתה בעל הבית, רצית להיכנס לסיכון של בנייה לא חוקית. מה שאני מזיק ואני צריך לתקן בעקבות כך, צריך להחזיר לו הפרשים של 100,000 שקל, זה הקבלן מחזיר. מה שצריך היום בעל הבית לעמוד מול העירייה בדרישה לאטום, לא בגלל התקן, בגלל המבנה הלא חוקי. מה שהוא היום צריך להוציא אישורים, לא בגלל התקן, בגלל שיש פה מבנה לא חוקי, זה האחריות של בעל הבית, כי אתה ידעת שיש פה ריזיקה של בנייה לא חוקית. וכיוון שכן, העלות הזאת היא ודאי תהיה על בעל הבית. היה פה נושא של תשלום שכירויות. בעל הבית הפסיד פה גם כסף, כמעט 3 חודשים עד שהחזירו את הבחורי ישיבה שמה לגור. אבל זה בית הדין פתר את הקבלן, מחמת שזה נקרא מבטל כיסו של חברו. הוא צריך להחזיר 100,000 שקל. ברוך אתה אדוני. הוא, כמו שאמרנו, לא צריך שלם, כי כל העלויות... בסדר, אני רק אומר, אבל באופן כללי, אז הקבלן ימשיך עדיין. לא. ללא תשלום. מה, אחרי הקריסה? אחרי הקריסה. כן. זה הייתה חובתו? זאת אומרת, בעצם... להחזיר אותו, את המבנה לקדמותו? לכן אמרנו. הבעל הבית עד הקריסה כמה שילם? 410. לא, עד הקריסה 120,000 שקל. 120,000 שקל עד שקרסה התקרה. אחרי הקריסה הוא עדיין המשיך לשלם עוד איזה 300,000 שקל ואז הוא עצר את התשלום. זאת אומרת, את ה-120,000 שקל זה, יש לך היום חלל. אבל היום אומר הבעל הבית, אבל העירייה אומרת לי לאטום. בסדר, תוציא אישורי ותפתח את זה בחזרה. גם המהנדס אומר, תאטום זמני. זה לא צריך עכשיו איתום של ביתו. אז אנו למעשיו של הקבלן? אנו למעשיו. אם היום ירצה עכשיו בעל הבית למכור את החלל הזה, יצליח למכור? ודאי שהוא יצליח למכור, זה שווה כסף. אז מה לאנו למעשה? אלא מה? אתה המשכת לשלם כסף, נכון? אז מה שהיה צריך לשלם בשביל להשלים את הבנייה בצורה רגילה, שזה בוא נגיד עוד 120,000 שקל, עוד 150,000 שקל, זה בסדר. אבל מה שהגענו כבר לחשבון של 400 ומשהו אלף שקל, זה ודאי מה שנקרא כבר לא באחריות בעל הבית, זה אחריות הקבלן שהוא פשע פה. כבע שהוא פשע, ממנו הוא צריך להחזיר את ההפרשים. בית הדין מחייב את לשלם את סך 100,000 שקל לא יאוחר מ-30 יום מפסק הדין. כמו כן, בית הדין מחייב את הרב פלוני להשלים את בניית החלל והחיזוקים הנצרכים עד לקבלת אישור מבנה תקין מעיריית ירושלים. בית הדין פותר את הקבלן מלהנפיק אישורים בכדי לאשר את בניית החלל מול עיריית ירושלים. אם ירצה בכך בעל הבית, יבוא על כך בדברים עם הקבלן ויסכמו ביניהם מחיר על הפעולות הנדרשות. התשלום על חובת איתום הזמני שנתבקש הבעל הבית על ידי עיריית ירושלים הוא באחריותו הבלעדית של בעל הבית, ולכן הוא זה שיצטרך לאטום או לשלם על כך לקבלן שיאטום לו כמופיע בתוכנית המהנדס. כמו כן, פתיחת החלל מחדש, אם תעשה במוקדם ובמאוחר על ידי בעל הבית, עוד שנה, עוד שנתיים, עוד חצי שנה, מתי שהוא רוצה לפתוח, אחרי שיתמו, תהיה כמובן על חשבונו של בעל הבית, שאר התביעות נדחו. אז זה היה סיפור אחד בית הדין. מה למדנו? אמרנו להם בבית הדין, מה קודם כל לומדים? כל מעשה בבית הדין, גם לומדים מוסר השכל. קודם כל צריך לעשות? לא ומחיר. עובדים בצורה חפר. אל תנסה לחסוך. אתה מחיר. חוסך מפה, אתה מוציא משם. אין דבר כזה, בפרט כשאתה מתעסק עם חללים, שאתה באמת לא יכול לדעת מה יקרה לך פתאום. זה בור בלי תחתית. זה יפה. אתה קודם כל הצעת עבודה. ב' תוכנית מהנדס. ג' הצעת מחיר. עובדים בצורה מסודרת. אתה לא עובד בצורה ככה ארטילאית. יתרה מזו. קבלן. אתה קבלן מקצועי. ככה הוא טוען. טוען הזה, אני קבלן מקצועי שנים. הוא אומר, אני אגיד לכם את השם, אתם תדעו מי השם. הוא אומר, אתה הקבלן מקצועי, מה אתה עובד? מה אתה חופר? חפרת, פתחת רצועה, די, תעצור, שים סטופ!
מה אתה רק מבקש כסף, מבקש כסף? תביא תוכנית מהנדס. אין תוכנית מהנדס, אל תתקדם. ברגע שאתה לא לוקח את התוכנית מהנדס, ואתה מה שנקרא ממשיך להחפור, ואתה בטוח, טוב, יש פה רק חול. אומר הבקר, מה רק הקבלן בן פסדיוס? לא חלמתי שהקריסה בכלל תקרוס. שהתקרה בכלל תקרוס, למה? לא חשבנתי את זה בכלל. למה לא חשבנת? אומר, כשאני בונה, אז אני לוקח בחשבון איפה יש עמודים, איפה צריך לעשות חיזוקים למבנה. אף אחד לא לוקח בחשבון שצריך לעשות חיזוקים לתקרה. אמרתי לו, זה כי אתה קבלן. אבל אם היית מהנדס, זה המקצוע שלו. מהנדס לא עושה חשבון רק על מה? על חיזוקים, על עמודים ועל קירות תמך. הוא גם עושה חשבון על מה? גם על תקרות. כי גם התקרה פה היא משקל. רק אתה קבלן, אתה לא יודע את זה. זה בדיוק החובה שלך. בגלל שאתה לא יודע ולא הבאת, אז האחריות רובצת עליך. זה הנושא הראשון. זה היה שתי דיונים פה. היה שתי דיונים. אל תדאג, גם הסיפור פה עוד לא נגמר. כבר הגיע אליי אתמול למוסיוף. טוב. מה, מה? לא, בעל הבית זהו, כבר לא משלם. בעל הבית ימשיך לשלם על האיתום, על הוצאת האישורים ועל פתיחת האיתום מחדש בעוד מספר שנים או ימים. אבל על השלמת בניית החלל, עד שהעירייה תאשר שהמבנה חזר להיות תקין, זה על הקבלן. הקבלן יש לו שם עוד עבודה, היינו שם במקום. יש לו עוד עבודה, הוא צריך להמשיך לעשות חפירה. העירייה היום אמרה לו, נכון שאנחנו רוצים שתהיה תום. אבל עכשיו קבע שכבר החלל קיים, תחפור עוד, כדי שתעשה עוד חיזוקים בעוד כל מיני מקומות, כי הוצאת את הבניין מאיזון. שתפה? זה מה שצריך הקבלן לעשות. זה עקבות הנזקים. יתרה מזו. קיים ענן בשומרים, דיברנו על זה פה כמה פעמים, שומר חייב גם בגרמה. שומר שכר ששמר על צון של בעל הבית, ובאו גנבים ושודדים לגנוב את הצון. והיה לשומר לקדם ברועים ובמקלות, לזכור אנשים שיבואו עם מקלות לסלק את הגנבים, ולא עשה את זה השומר שכר ונגנב הצאן, חייב. למה? אומר המערית, אומר הלחם רב, אומר הערך שם, אומרים עוד אחרונים, שומר שכר, כל שומר חייב גם בנזקים של גרמה. נכון שפה זה לא מה שנקרא פשעת בידיים בעקבות כך שלא שמרת על הצאן. שמרת? רק נוצר בעקבות כך שלא הבאת רועים שיצילו לך את הצאן, בגרמה נוצר שנגנב הצאן. שומר שכר חייב גם בגרמה. מילא אתה פה הקבלן, אתה טבח אומן. טבח אומן יש לו דין, שומר שכר, כי הוא מקבל כסף. טבח אומן שיש לו דין, שומר שכר, חייב גם בנזקים שנגרמו בעקבות אי העבודה הנכונה שלך. ואף על פי שקיים עלה שאין שמירה בקרקעות. שומר שכר חייב במה? חייב במטלטלים. אין שמירה לא בעבדים, לא בשטרות, לא בקרקעות. אם שכרת אותי לשמור על קרקע והבית נשרף, הבית נגנב, שומר שכר פתור. למה? אין שמירה בשטרות, בעבדים, בקרקעות. אז אולי גם פה נגיד, הקבלן הזה, אתה רוצה להטיל עליו חיוב של שומר שכר גם על גרמה, אבל אין שמירה בקרקעות. תשובה, אני לא מחייב אותו על הקרקע. אני מחייב אותו על הנזקים שהוא עשה בידיים. על זה יש לו דין טבח אומן. על הנזקים שהוא עשה בידיים, כמו שאמרנו, הוא שומר שכר. ממילא עכשיו על הנזקים שהוא עשה בידיים, בעקבות כך נגרם אפילו בגרמה. נגרם בעקבות כך כל מיני הוצאות שהיום העירייה מחייבת. זה שומר שכר, חייב גם בגרמה. לא על הקרקע אני מחייב אותו, הקרקע אתה פטור. אבל אני מחייב אותך על מה שהזקת בידיים. שומר שכר פטור משמירת, משמירת קרקעות, אבל הוא לא יכול לשבור את הקרקע. בגלל שהוא פטור, תשבור את הקרקע, תהיה חייב מדין מזיק. אחרי שתהיה חייב מדין מזיק, עכשיו נחייב אותך גם בהוצאות עקיפות בעקבות מה שהזקת. מלא גם פה בנידון דידן. טוב. שאלה נוספת, נידון נוסף. נידון נוסף. הופיעו בפני בית הדין סוחר ומזכיר, אשר נתגלה סכסוך ביניהם. מה קרה? אנשים הזכירו דירה, זוג, הזכיר דירה לזוג שהם היו חברים. הם היו חברים והיה שם בשנה הראשונה של הזכירות דירה, חדר אחד לא היה שמיש,
כי המזכירים אמרו לסוחרים, תשמעו, חדר אחד אנחנו עושים אותו מחסן בשבילנו. מבחינתכם זה בסדר? כן. מצוין. היה חוזה שכירות, הכל טוב. בחוזה כתוב ש-12 צ'קים צריכים להיות להעביר למזכיר, 12 צ'קים מראש, פלוס צ'ק ביטחון. נכתב הבהרה בחוזה בשנה הראשונה, הבהרה על ידי המזכיר, שתהיה העברה בנקאית כל חודש, במקום צ'קים מראש. הם היו חברים טובים, ידידים, העברה בנקאית מספיק, לא צריך צ'קים מראש. טוב, בשנה השנייה הם פינו כבר את כל הציוד שלהם מהחדר, כדי לאפשר לסוחרים להשתמש גם בחדר הזה. אבל היו שם שתי מזרונים שהם לא פינו אותם. טוענים הסוחרים בבית הדין, המזרונים האלה היו גדולים, מה שמנע מאיתנו מלהשתמש בחדר הנוסף. ביקשנו ללא תוספת תשלום. ביקשנו כמה פעמים מהמזכירים, בואו תיקחו את המזרונים, אנחנו רוצים להשתמש בחדר. לא באו, לא באו, לא באו, לא באו. הגיע התשלום של החודש השני של השנה השנייה שהייתי צריך לעשות העברה בנקאית, העברתי במקום 3,800, 3,000. קמו המזכירים על הרגליים ואמרו, מה זאת אומרת? איפה עוד 800? רבותי, תפנו את המזרונים, ביקשנו לכם כמה פעמים. החדר הזה לא היה בהתחלה. אבל בשנה השנייה כן, כי פינו את כל הציוד. לא, לא תוספת תשלום. כן, סוכם שהם מפנים. גם זה? ודאי. האל אמר, עכשיו פתאום נוצר מריבה. המזכירים באו ואמרו, אתם גנבים, אתם לא אמינים, אתם לא בסדר. המסוחרים אומרים, אנחנו אין לנו בעל שלם, רק תפנו את המזרונים, ראינו שאין לי מי לדבר. הלך המסוחר, התייעץ עם רב, אמר לו הרב, עזוב, אל תצא ראש. תעביר לו את ה-800 שקל. אחרי זה תסתדר. באותו יום אמר הסוחר, העברתי לו את ה-800 שקל, אמרתי לו, הנה, העברתי לך את ה-800 שקל, תמציא את המזרונים. בא המזכיר, אמר לו, מוציא את המזרונים, תפנה את הדירה, אני מבטל את השכירות, לא רוצה, או תביא צ'קים. תביא צ'קים, תביא צ'קים, לא מביא צ'קים, לא מביא צ'קים. בא הסוחר, אומר, אנחנו לא משתמשים בצ'קים. אין לי צ'קים, לא משתמש בצ'קים. הם רואים המזכירים שאין צ'קים, והם מפחדים מאוד שלא יהיה עכשיו עוד פעם בעיות של כספים. עכשיו הוא לא מעביר 800 אחרי שצעקתי עליו. מחר הוא לא יעביר 1,000, מחרתיים לא יעביר 2,000. עוד חודשיים לא יעביר לי בכלל את השכירות. תן לי צ'קים. אין צ'קים? כתוב בחוזה מפורש. כל סעיף מסעיפי החוזה, כל סעיף מסעיפי החוזה, אם לא ימולא הסעיפים, זה נקרא הפרה יסודית של החוזה, ואפשר לבטל את העסקה. כתוב בחוזה שהוא חייב להעביר לי 12 צ'קים. אם הוא לא מעביר, כתוב שכל סעיף בחוזה זה הפרת חוזה. אם הוא לא מעביר 12 צ'קים, הפרת חוזה. הפרת חוזה, אנחנו עכשיו באים המזכירים אומרים, לא רוצים איתם יותר שום דבר. שיפנו את הדירה באופן מיידי, הם לא הביאו צ'קים. זה הפרת חוזה. גם בשנה הראשונה זה הפרת חוזה. בשנה הראשונה נכתבה הבהרה. בשנה השנייה אומר המזכיר, שלחתי את החוזה לסוחר, שיחתום עוד פעם בחידוש החוזה, ושם לא נכתבה הבהרה. כיוון שלא נכתבה הבהרה, אני רוצה להיות עם מסגרת בטוחה. הוא לא נותן לי צ'קים, לא נותן לי צ'ק ביטחון. ראיתי שנוצר בינינו סכסוך מאוד רציני, פעם היינו חברים, היום אנחנו כבר לא. והוא לא נותן לי את הצ'קים, אני רוצה לבטל את החוזה. יש באפשרותי היום לבטל את החוזה, כי כתוב בחוזה שאם לא יהיה צ'קים, לא יהיה חוזה. אז אין חוזה, אין חוזה, תחזיר לי את הדירה. יש סעיף, שאם כל אחד רוצה לעזוב או אחד רוצה להעזיב, יש להם חודש נגיד זמן, לא יהיה. אומרנו, נותן לו שבועיים זמן עכשיו להתפנות. אבל פה זה הפרת חוזה. עכשיו השאלה באה סוחר ואומר, מה הפרת חוזה? אני אין בעיה, אני עושה העברה בנקאית, מה קרה? הנה, את ה-800 שקל העברתי לך, סך הכל ביקשתי שתוציא את המזרונים. לא התכוונתי לא להעביר לך את ה-800 שקל. יש פה חוזה, אני רוצה לקיים את החוזה, יש לי עוד 9 חודשים לגור פה בדירה, איפה אני אלך עכשיו? המזכיר אומר, לא מעניין אותי. אומר המזכיר בבית הדין, אומר המזכיר, יש רמה בחושן משפט בסימן שי"ב, סעיף ט', אוהבו ונעשה שונאו. יש מושג של אדם שהזכיר לחבר שלו דירה בפני שהוא אוהב אותו ונעשה שונאו, אז זה סוג של גילוי דעת שלא הייתי מזכיר לך אם הייתי יודע שבסופו של דבר נסנה אחד את השני. וכיוון שיש פה גילוי דעת, אומר הרמה, ככה הוא מציג את זה, אומר הרמה, זה מבטל את השכירות. אז מה גם פה? פעם היינו חברים, היום אנחנו מסוכסכים, היום אנחנו מסוכסכים, אוהבו ונעשה שונאו, זה גילוי דעת שלא הייתי מזכיר לו.
גילו ידעת שלא הייתי מזכיר לו, אז השכירות בטלה? שכירות בטלה, אל תביא לא צ'ק, אם לא צ'ק ביקדון, לא צ'ק ביטחון, צא מהדירה, תפנה לי את הדירה. עכשיו בית הדין זה ישב לדון, האם באמת הוא היה צריך לפנות את הדירה או לא? הרב הגיע.